שמעתם על ה-11/11 או בלק פריידיי, סייבר מנדיי, המחירות של קריסמס ועוד? אתרי המחירות הגדולים בעולם וגם הקטנים מודעים לתאריכים אלו ודואגים לסיילים מטורפים באתר שלהם על מנת למשוך יותר לקוחות, וכמובן מתחרותיות כזאת אנחנו מרוויחים. בחלון ההזדמנויות הזה ישנה הזדמנות להשיג את המוצרים שתמיד רציתם, למשל פלאפונים, מצלמות, נגני מדיה למיניהם ועוד ועוד מוצרים מכל הסוגים במחירים חסרי תחרות. אנחנו כאן כדי לדאוג שלא תפספסו את חלון ההזדמנויות הזה. ויש לנו שני בונוסים בשבילכם, שניהם ללא עלות. אז הבונוס הראשון הוא כך: לאחר שתשאירו פרטים, נחזור אליכם במייל ונשאל אתכם איזה מוצר הייתם רוצים למצוא בזול. ונעשה מאמץ על מנת למצוא עבורכם את המחיר הכי טוב בכל האתרים בימי מחירות הללו. הבונוס השני הוא שתקבלו קישור סודי לאזור באתר ehbali.co.il המתעדכן בזמן אמת עם כל הסיילים המטורפים של הרשתות הגדולות והאהובות, חנויות נישה, מדריכים למתחילים על איך לפתוח חשבון בכל רשת ועוד. אז השאירו פרטים ונתראה בצד השני.